רואים אותו? זה מואמן מאהר, מאמן כושר ומר אולימפי החובבנים יפן לשנת 2019. مصطفى انا بفطر هرمونات يا مصطفى. בטבח של השביעי באוקטובר הוא העלה את הסרטון הזה ואמר שזה היום השמח ביותר בחייו. صباح الفل، صاحي النهارده مبسوط قوي، فرحان قوي. וכמה הוא גאה בכל העם הערבי. علشان اقول للشعب العربي كله مبروك. אז אנחנו נדאג שאחרי הסרטון הזה זה יהיה היום הגרוע ביותר בחייו והוא יהיה בושה לכל העולם. הגיע הזמן לחשוף את מאמן. בואו נתחיל. אז מה קורה חברים? תומר ואור מלוויס פיטנס, ולצערנו האנטישמיות בעולם ממשיכה. ולא סתם בעולם, אלא בחלק לא קטן מהעולם. עם כל המדינות שבעדנו, יש גם רשימה שחורה ולא קטנה של כל המדינות שמביעות תמיכה בחמאס. אפילו קפטן הנבחרת הצעירה של ישראל לשעבר שיחק עם מדי נבחרת פלסטין ועמד דקה דומייה לסולידריות עם פלסטין. אז אחרי שאנחנו נעמוד שנייה דומייה לשלילת האזרחות שלו, מספיק, נעבור לסיפור הגרוע ביותר שתשמעו על הבחור הזה. אז שימו בגד ים כי אנחנו הולכים לקפוץ לבריכה מאוד עמוקה ומגעילה. מוכנים? לפני זה השבוע זה הבלק פריידיי, ולכן עד יום שני בלבד ועקב המצב כל הקורסים באתר בהנחה. בנוסף, מי שמגיע מכאן, גם האימונים. נצלו את הרגע ועוד חצי שנייה תבינו כמה הביסוס הוא דבר חשוב. תכירו, זה מואמן מאהר, ובאמת מהר מאוד אפשר לראות כמה הוא תומך טרור אנטישמי. בבוקר של השביעי באוקטובר הוא העלה סרטון לאינסטגרם שלו של כמה הוא שמח. صباح الفل، صاحي النهارده مبسوط قوي، فرحان قوي، علشان اقول للشعب العربي كله مبروك. שיבדל לחיים קצרים. עכשיו בהתחלה חשבתי שהוא שמח כי כל בוקר הוא פותח עם מזרק לישבן. يا مصطفى انا بفطر هرمونات يا مصطفى. לא מצחיק. אבל בסוף הבנתי שזה גם זה וגם כי יש לו עוד שני כישרונות נסתרים. אחד, הוא תומך טרור בלי שהוא בכלל יודע בעצמו מה הוא משלשל מהפה. Hamas is just a Palestinian resistance group trying to reclaim its stolen land. ושניים, הוא שקרן מאוד גדול. שוקרן. לא שוקרן, אלא שקרן. על מה אני מדבר? הכל התחיל לפני חודש. הוא פרסם את התמונה הזאת באינסטגרם וכתב, מי זוכר את האליפות הזאת? אבל התמונה הזאת הייתה נראית קצת חשודה. למה? כל האותיות מאחוריו כתובות בקו ישר. רק האות J נראית אחרי צום כיפור. היא הרבה יותר קטנה, עקומה ואפילו קצת כאורה פנימה. אז או שלגרפיקאי של האירוע יש קטרקט בעין שמאל, או שלמואמן אין מספר IQ גדול כמו הכתף שהוא רצה להגדיל. אני אלך על אופציה 2. באופציה 2 כל מה שצריך לעשות זה להיכנס לגוגל ולכתוב מר אולימפי יפן חובבנים 2019 תמונות, לחפש את השם שלו ונקבל בוק בר מצווה. כשלוקחים את התמונה המקורית שצולמה ושמים אותה על התמונה שמואמן העלה, אפשר לראות לא רק איך האות J חוזרת לגודל המקורי, אלא גם איך מואמן חוזר לגודל המקורי ומתכווץ כמו מכנס בכביסה. לא רק שהוא שיקר ל-450,000 עוקבים שקונים את התוכניות שלו ואת התוספים שלו, אחרי פוטושופ זול שהוא הגדיל בו את הידיים, את הכתפיים, את הטרפזים, הסובח, אפילו את בגד הים. הוא גם מצר את המותניים ואפילו הוסיף חיוך. אלא הוא גם באופן עקיף גורם לבאדי דיסמורפיה ומסל דיסמורפיה, שזה שבן אדם מסתכל על הגוף של עצמו וכל הזמן מתעסק במה חסר ולמה הוא קטן לעומת כל האחרים. Arms just aren't big enough in comparison to my chest and my back. The thing is, I could critique myself all day in this mirror, and the thing is, I haven't even turned to the back. In the morning, I would look at it, I would just leave. מה שקורה להמון בני נוער בגלל שהם רואים תמונות מהסוג הזה. למרות שהגוף שלו בכלל מפוצץ באדובי פוטושופ ובארוחות בוקר מיוחדות. يا مصطفى انا بفطر هرمونات يا مصطفى. לא מצחיק. כי גם להיות חשופים לתכנים כמו שלו מקושר אצל נוער עם הגברת השימוש בסטרואידים אנבול. כי אני רואה את עצמי כלא מספיק. אבל זה ממש לא הכל. אם נלך לתמונה אחרת בפרופיל שלו, קצת למטה מהסרטון שהוא מצדיק רצח המוני, נראה את התמונה הזאת. בצד ימין אפשר לראות עמוד ישר. אגב, גם בצד שמאל. אבל ככל שמתקרבים לגוף שלו, העמודים מתחילים לשבור את חוקי הפיזיקה, ומתחילים קצת להתעקם ולהתעגל, כמו שאפשר לראות כאן. עכשיו, כדי לראות כמה זה חמור וכמה הוא צחק עלינו, הורדתי פוטושופ ושחזרתי את התמונה למצב המקורי. אחרי השיפוץ שעשיתי לעמוד, אפשר לראות כמה בוטה העריכה שלו. משמע, ככה התמונה שלו הייתה אמורה להיראות, וככה הוא ערך אותה. מה שגרם לנו לחשוב, כשבן אדם מבלה יותר זמן מול הפוטושופ מאשר בחדק, האם הוא עורך עוד תמונות? תבינו, כדי לדעת האם תמונה עברה ליטוש, צריך לשאול את עצמנו איזה שריר אני רוצה להגדיל, או מותן אני רוצה להצר, וללכת מסביב לאותו מקום ולחפש עיוות. ואת העיוות הראשון מצאנו במוח של מואמן, שעורך גם את התמונות של הלקוחות שלו. זו התמונת לפני אחרי של לקוח שלו. התמונות צולמו באותו מקום, רק שבה אחרי הצל על הריבועים שלו נראה כאילו השמש הייתה איתו באותו החדר. ולא רק זה, בזום ליד היד שלו, הקו של הדלת מתעכב. זו התמונה של עוד לקוח, שהקו הלבן בווילון ממש במקרה ליד הכתף שלו, ממש
ממש במקרה, עושה ספירלות, והקו ליד האמה שלו יותר עבה ומרוח. זאת עוד תמונה של הכוח שלו שהפסים של הדלת מאחוריו מתחילים לשנות צורה. עכשיו, יש לעבוד על אנשים ברגוע, כמו כאן, שאוהדים שמחו להצטלם ממסי למרות שבתכלס זה היה אבשלומוב מחדרה, אבל יש למכור לאנשים שקר. לא רק למכור להם שקר של חוסר ידע בהיסטוריה. Hamas is just a Palestinian resistance group trying to reclaim its stolen land. תמיכה בטרור ואנטישמיות. This is why we support Hamas. We support the right of landowners to reclaim their land. לא רק למכור שקר לעצמך, כי אתה לא באמת נראה ככה, למרות שאתה אוכל חומרים לארוחת בוקר. עדיין לא מצחיק, אלא לשחק על נאיביות של אנשים שלא בטוחים בגוף שלהם ולא מבינים בנושא וחושבים שהם יראו כמוהו או כמו הלקוחות שלו אם הם ישלמו לו כסף. עכשיו, כמו שגוב אמר אחרי שהוא ראה את זה פעם ראשונה בפרופיל שלו, Now this makes little to no sense to me. This guy won the show. He was the best guy that showed up that day and had to edit his physique to be even better. You should be embarrassed, bro. וזה נכון. אתם רואים אותו? ככה סופרמן היה נראה ב-1948 וככה בטמן היה נראה ב-1943. היום נהיה יותר נורמלי לשניהם לראות ככה. אם תפתחו מגזין דוגמנים ישן לעומת חדש, אתם תראו אותו דבר. ככל שגברים בסרטים או אנטישמים באינסטגרם נוטים להיראות יותר שריריים, להרבה חבר'ה צעירים נהיה טרנד ועיסוק חדש בראש שנקרא דחף לשרירים. ורק לראות אנשים כאלה במדיה היה הכי מקושר עם הדחף הזה. ובגלל שמאומן אמר שהוא מכבד דעות של אחרים ברשת, السوشيال ميديا كونت عند الناس من عدم احترام رأي الآخر. מה שגם שקר כי זה סותר את כל הפוסטים שהוא מעלה וכל התגובות שהוא מוחק. אבל עדיין, נגיד את דעתנו, בעידן שבו אידיאל היופי הגברי והנשי מאבד פרופורציה והפייק ניוז והתמיכה בטרור טסים לשמיים, הדבר האחרון שאנחנו כחברה רוצים זה לתדלק את המצב. أنا بفطر هرمونات يا مصطفى. תהיה רציני רגע. ולערוך תמונות של עצמך ושל הלקוחות שלך צריך להיות דבר שאתה מתבייש בו ולא מתגאה בו. במקום למכור תוספי בולשיט לא מבוססים, או להפוך את הפרופיל שלך לסכם יותר גדול מהמייל על ירושה של $5 מיליון שקיבלתי מנסיך הודי, אתה מוזמן לרכוש קצת ידע מבוסס מדע שכל מילה שיוצאת מהפה מגובט. יש כרגע עד יום שני מבצע לבלק פריידיי, כמובן גם עקב המצב, ממליצים מאוד לנצל את ההזדמנות. עכשיו, לסרטון הזה הוספנו גם כתוביות באנגלית כדי שההסברה בעצם תהיה כאן עולמית. אז שתפו את הסרטון הזה עם כל מי שאתם מכירים וגם מעבר למי שאתם מכירים. לא לשכוח לשתף לייק, להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון, זה סופר חשוב כדי שתקבלו התראה על הסרטון הבא שייצא, שיהיה אפילו יותר מטורף מהסרטון הזה. ביי ביי.